פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בראשית, מתחילים בסייעתא דשמיא בסימן התווה את חומש בראשית, ספרם של אבות. רק השבוע נפרדנו בערגה מהימים הנוראים, נפרדנו בדמעות מהסוכה, מהשהייה בצילה דמהמנותה, רקדנו עם ספר התורה בסיום חומש משנה תורה ותחילת פרשת בראשית. והייתי רוצה לעמוד בדקות ספורות על קטע מפיוט שאנחנו נזדקק לו בעזרת השם בהמשך השיעור. אחד הפיוטים ששרים בשמחת תורה הוא סיסו ושמחו בשמחת תורה ותנו כבוד לתורה. בהמשך ישנם עוד שני נוסחאות של שמחה, כמו שכתוב בהמשך, נגיל ונסיס בזאת התורה, כי היא לנו עוז ואורה. והשאלה שהמפרשים שואלים, למה נאמר סיסו ושמחו בשמחת התורה, למה הקדימו קודם כל את סיסו לפני שמחו? נו, ישאלו אותי השואלים, שאלה נכונה, מה אכפת לך שהקדימו את סיסו לפני שמחו? אם היו שמים את שמחו לפני סיסו, היית שואל אותי, למה מקדימים את זה לזה? התשובה היא, זה לא ככה, בגלל שאנחנו יודעים שישנו פסוק, והפסוק נמצא במגילת אסתר. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון, ועיקר, אתה רואה שדבר ראשון יש לנו שמחה, ורק לאחר מכן יש לנו ססון. גם אנחנו אומרים בסדר התפילות של שבת, שמחים בצאתם וססים בבואם. קודם כל אנחנו שמחים בצאתם ואחרי זה ססים בבואם. אז אתה רואה שהסדר הוא קודם כל יש לנו ססון ורק שמחה ורק אחרי זה ססון. אז למה הפייטן בחר לומר סיסו ושמחו בשמחת תורה ותנו כבוד לתורה? זו השאלה. והתשובה שראיתי שמבארים על פי דברי הגאון מווילנה במגילת אסתר על הפסוק הזה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר, אומר הגאון מווילנה ששמחה הכוונה שאדם מתחיל דבר, כשאדם מתחיל דבר יש לו שמחה, לכן כתוב שמחים בצאתם, כאשר המאורות יוצאים להעיר הם שמחים, וססים בבואם, כאשר המאורות חוזרים בחזרה בסיום היום, כאשר השמש שוקעת במערב, אז היא סיימה את תפקידה כאן, אז מתחיל העניין של ססון, שמחים בצאתם וססים בבואם, עושים באימה וכולי. אז מילא ססון שייך על עניין סיום העבודה, ושמחה שייכת על עניין תחילת העבודה. נו, אם ככה מובן טוב מאוד, מה שמחבר הפייטן? מה אנחנו שמחים בשמחת תורה? בשמחת תורה אנחנו שמחים על סיום חומש דברים, על חיום חומש משנה תורה, על סיום פרשת וזאת הברכה, ושם אנחנו נכנים לעיני כל ישראל, זה סיום הפרשה. אז יש לנו מה? דבר ראשון, יש לנו ססון. למה ססון? כי דבר ראשון אנחנו מסיימים, ולאחר מכן יש לנו שמחה על העניין של התחלת החומש בראשית. זה שהתחלנו מיד אחרי שסיימו את חומש דברים, התחלנו את פרשת בראשית. יש חתן תורה ויש חתן בראשית. לכן אומר הפייטן, קודם כל, נכון שהסדר ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון. קודם כל יש לנו שמחה ואחרי זה ססון. אבל כאשר אתה מדבר איתי על שמחת תורה, שבשמחת תורה קודם כל מסיימים את חומש דברים, מסיימים את פרשת וזאת הברכה, מסיימים את חומש משנה תורה, ובעצם מסיימים חמישה חומשי תורה, ולאחר מכן יש לנו את העניין של את השמחה על תחילת פרשת בראשית. אז זה היסוד שנאמר כאן בפיוט הזה, סיסו ושמחו בשמחת תורה. לאחר שלמדנו את זה, אנחנו בעזרת השם נקשר את זה להמשך הפרשה בנושא שנקרא בשם שמחת בית השואבה. מה העניין של שמחת בית השואבה? למה זה נקרא שם שמחה? נראה אולי בהמשך לבאר את הדברים עד כמה שידנו משגת. נתחיל ברשותכם בפרשת השבוע בשאלה שאני רוצה להתמקד בה כמה וכמה דקות. פרשת השבוע פותחת במילה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ וכולי. התורה נפתחת באות ב', בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בחז"ל הקדושים ישנו מדרש, המדרש נקרא בשם מדרש אותיות דרבי עקיבא. אני לא יודע עד כמה המדרש מפורסם,
אבל חלקים ממנו תמצאו גם בילקוט שמעוני, שמעתיק חלקים מתוך המדרש הזה. והמדרש שנקרא אותיות דרבי עקיבא אומר כך: בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ביקשו 22 האותיות שנמצאים בתורה הקדושה, כל אחת מהאותיות ביקשה שבה הקדוש ברוך הוא יפתח את החומש. האותיות באו לפני הקדוש ברוך הוא והתייצבו, וכל אחת מהאותיות הצביעה את טיעוניה למה בא הקדוש ברוך הוא צריך לפתוח חמישה חומשי תורה. כמובן שהמדרש הזה הוא נפלא ביותר, המדרש גם מסביר כל אות, מה המבנה שלה, למה הצורה שלה ככה, למה יש לה רגל ולמה אין לה רגל, ולמה יש לה עוקץ ולמה עוקץ קדמי, ולמה עוקץ אחורי ולמה יש לה עקב. כל הדברים האלה מובאים במדרשים, מדרשים נפלאים ביותר, שנמצאים כאמור במדרש שנקרא בשם אותיות דרבי עקיבא, שריכז את כל האותיות, את כל המדרשים מסביב לאותיות. מה שנוגע אלינו מספר המדרש. אולי לפני שאני אתחיל את המדרש אני אומר יסוד מעניין מאוד. בסדר כתיבת המדרש הזה מופיעים שהאותיות באו לפני הקדוש ברוך הוא לא דרך האותיות שאנחנו מכירים, א', ב', ג', ד', ה', ו', אלא בסדר אחר לגמרי. הם באות, דבר ראשון מגיע האות ת', ואחרי האות ת' מגיע האות ש', ואחרי האות ש' מגיע האות ר', ואחרי האות ר' מגיע ק', וזה הסדר, הוא הסדר ההפוך. זה מה שנקרא בלשון רבותינו, קוראים לזה בשם תשרק, זה השם שמופיע בדברי רבותינו. הסדר הזה של האותיות, אני אומר בלי שאני יכול להבין אפילו מה אני אומר, אבל מה שאני אומר עכשיו כתוב בספרים הקדושים, מצאתי את זה בציוני על פרשת השבוע. כותב הציוני: הדבר מקובל שאלפבטה כתובה הייתה בזרועו של הקדוש ברוך הוא כקמאה ביד גיבור. האותיות היו כתובות על ידו של הקדוש ברוך הוא, על זרוע הקדוש ברוך הוא. כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אין לו זרוע, וכמו שאנחנו אומרים בכל בוקר אין לו גוף, ולא שיגי או משיגי הגוף, ואין לו שום דמיון כלל. אבל כדי לסבר לנו את האוזן, אומרים שהקדוש ברוך הוא יש לו זרוע. והיה כתוב עליהם האותיות כקמאה ביד גיבור על סדר תשרק, זה מה שכתוב. וחקיקתם ונתינתם על סדר א', ב', ג', ד', כדוגמת פיתוחי חותם, כמו חותמת, שאתה שם חותמת, אז מה? שאתה מוצא את החותמת, אתה מוצא אותה כתובה, אבל אם אתה הופך אותה, זה כתוב הפוך. אז באמת זה כפיתוחי חותם, שאומר המדרש, שאילו ואילו דברי אלוקים חיים נכונים למבין, ואיליו ינעם. כך כותב הספר ציוני, הוא מסביר שם עוד כמה דברים גבוהים מאוד. בשבת, קודש, כולנו יודעים שבתפילת המוסף, הסדר של תפילת המוסף הולך לפי סדר האותיות הזה. תיקנת שבת, רצית קורבנותיה, ציווית פירושיה עם סידורי נסחיה. יש לך כאן את הסדר ההפוך של האותיות. למה הסדר ההפוך של האותיות? כי אנחנו מתחילים בשבת קודש, הוא כולו רוחני. אז בשמיים שהכל הוא רוחני, האותיות מתחילות מתשרק, זה הסדר. בעולם הגשמי הזה הסדר הוא א', ב', ג', ד', זה הסדר שיש כאן בעולם הזה. בשמיים שהם רוחניים, אז מילא זה הסדר שמופיע בצורה הזאת, ואני לא בא עכשיו להסביר מה הקשר בין הרוחניות, למה ברוחניות זה ככה ולמה בגשמיות זה ככה, אבל זה מה שכתוב בדברי רבותינו. שבת קודש היא מעין עולם הבא, ושבת קודש, כך אומרת הגמרא בשבת במסכת ברכות דף נ"ז, ושבת קודש יש לנו נשמה יתרה, כמו שאומרת הגמרא במסכת ביצה בדף ט"ז, והעולמות מתעלים להיות מעין דוגמת עולם הבא, ולכן יש קדושת כתר ייתנו לך, זה מה שאנחנו אומרים בשבת קודש במוספים. אז הסדר של התפילת המוספים זה תיקנת שבת, רצית קורבנותיה. כאן יש לך את הסדר הזה של תפשין קופריש, כך הוא מביא. הטור באורח חיים סימן ריש פיוו כותב שנוהגים לומר תיקנת שבת המיוסדת על אלפא בטא תשין ריש קוף על סדר על שם הגאולה העתידה. כתוב פסוק בספר זכריה בפרק י' אשרקה להם ואקבלם. אשרקה, למי ששם לב, הוא סדר ששין ריש קוף, זה הסדר הפוך מה שיש. אומר רבי יוסף שם מדברי השיבולי הלקט, ומצאתי ברשי שלפיכך מיוסד על אלפא בית הזו, לפי שהיא, כך נשמע הגאולה, והגאולה עתידה להיות בזכות השבת, ולכן השבת, אומרים אותה הפוך בסדר הזה של תשרק, כך כותב אבס יוסף להסביר את דברי הטור.
בכל אופן, זה הסדר שיש לנו תשרק, אנחנו אבל לא משתמשים בזה רק בשבת קודש ומעין עולם הבא, אז אנחנו משתמשים בסדר הזה. הסדר שלנו הוא הסדר של א' ב' ג'. כשאתה מחפש בו מדרש אותיות דרבי עקיבא, אז המדרש אותיות דרבי עקיבא מתחיל שהאותיות באו לפני הקדוש ברוך הוא בסדר הפוך. קודם כל באה האות ת', ואחרי זה באה האות שין, ואחרי זה באה האות ר', ואחרי זה באה האות ק'. כל אחת מהאותיות נתה את טיעוניה, למה היא חושבת שבא הקדוש ברוך הוא צריך לפתוח את התורה הקדושה, ובא הקדוש ברוך הוא צריך לברוא את העולם. אני פותח באות ב'. אחר כך נכנסה האות ב' לפני הקדוש ברוך הוא. נפתח את המדרש. אמר רבי עקיבא, אילו חבית אותיות שבהם ניתנה תורה כולה לשבטי ישראל, והם חקוקים בעת שלהבת על כתר נורא והיום של הקדוש ברוך הוא. ובשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם, מיד ירדו כולם ועמדו לפני הקדוש ברוך הוא. זה אומר לפניו, בי תברא את העולם, וזה אומרת לפניו, בי תברא את העולם. כל אחד מהם משמיע את הטיעונים, למה מבחינתו צריך לברוא את העולם באות הזאת. נו, מתחיל בתף וגומר, אני מדלג את כל ה-21 אותיות, 20 אותיות, אני מגיע לאות ה-21 על פי הסדר ההפוך, וזה האות ב'. נכנסה האות ב' לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לפניו, ריבונו של עולם, רצונך שתברא בי את העולמך? למה? מפני שבי משתפכים לפניך באי העולם בכל יום, שנאמר ברוך השם לעולם, אמן ואמן, ברכו השם על אחיו, ואומר ברכו השם כל צבאיו ומעשיו ועתידים כל הדורות כולם לומר לפניך ברוך השם אלוקי ישראל וברוך שם כבוד מלכותו וימלא כבודו את כל הארץ. מיד קיבל הקדוש ברוך הוא ממנו ואמר לו הן, ואמר לו ברוך הבא בשם השם, וברא בו את עולמו בבית, שנאמר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא קיבל את הטענה של הבית, שבו מברכים את הקדוש ברוך הוא ברוך השם לעולם אמן ואמן, ובו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, פתח בבראשית ברא. מספר המדרש, לאחר שהאות א' ראתה שהיא נשארה האחרונה, ובעצם לא נתנו לה אפילו להשמיע את הטיעונים שלה, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, מה אתה אומר א'? הוא אומר ככה וככה, ואחרי שאומר, שמעתי אותך ובחרתי בבית. בסדר, מה שנקרא, זכות השמעת הדברים. כאן יש שני גרסאות במדרש. בגרסה אחת אומר המדרש, עמד 26 דורות, וצעק האלף, צעק צעקות, אמר ריבונו של עולם, נתנתני בראש האותיות, שמת אותי בראש האותיות, א', ב', ג', ד', ולא בראת בי את העולם. אני א' ב', הרי בעולם הזה זה לא הסדר של תשרק, בעולם הזה זה א' ב' ג' ד', בי פתחת, אז לא, אתה לא בורא בי את העולם, למה אתה לא בורא בי את העולם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, עולמי ומלואו לא נבראו אלא בזכות התורה, למחר אני נגלה ונותן את התורה לישראל ואני נותנך בראש של דיברות. בעזרת השם תדע שכל מה שהעולם נברא זה בשביל התורה הקדושה, רש"י הקדוש בתחולת חומש בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל התורה שנקראת ראשית ובשביל ישראל שנקראת ראשית, ממילא התורה נבראה, העולם נברא בשביל התורה הקדושה, והיות והעולם נברא בשביל התורה הקדושה, לכן בעזרת השם בעוד 2448 שנים אני עומד ליתן תורה לישראל, ואני פותח באות א'. אלה הדברים שמביא המדרש בקטע הראשון. יש אומרים שעמד א' מן הצד ושתק, יש אומרים שא' לא אמר שום דבר, ישב בשקט, לא אמר מילה אחת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, א' א', מפני מה אתה שותק והיא אתה אומר לי כלום? איך יכול להיות שאתה לא טוען טענה? למה לא בחרתי בך? אתה יושב מן הצד ולא עושה כלום? אומר לפונוב, אמר א' לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כל האותיות כולם במניין מרובה. כל אחד מהאותיות הוא במספר מרובה. למה? אומר שניים, ב' האות שניים, הוא כבר ריבוי. ג' בשלושה, ד' בארבעה, ה' בחמישה. אני אחד, אז מה יש לי לטעון? כל אות יש בה ריבוי, אז מה יש לי לטעון? בכל אופן, אמר לו הקדוש ברוך הוא, א', אל תתעצב. אחרי שהוא ראה שא' לא הגיב שום דבר, אמר לו, אל תדאג, אל תתעצב. שאתה הראש לכולם כמלך. אתה א', אתה הראש לכולם. אני אחד, ואתה אחד, ותורה אחת. אתה עתיד אני ליתן תורה לישראל בך, לעמי ישראל שנקרא בשם אחד. שנאמר, אנוכי השם אלוקיך, נפתח את התורה, באות א', אנוכי השם אלוקיך, זה עשרת הדיברות. אנוכי ראש לכל הדיברות, וחוץ מזה א', ראש לכל האותיות. ומניין שהקדוש ברוך הוא נקרא בשם אחד, שנאמר שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד.
ומניין שהתורה נקראת אחד, שנאמר תורה אחת יהיה לכם, ומניין שישראל נקראו אחד, שנאמר ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, ומניין שאלף נקרא אחד, שנאמר איכה ירדוף אחד אלף ושניים יניסו רבבה. עד כאן דברי המדרש, אותיות דרבי עקיבא. בא הגאון רבי זלמן סורוצקין, זכר צדיק לברכה, בספרו אוזניים לתורה, במאמר הראשון שלו, ואומר דבר מעניין מאוד. הקדוש ברוך הוא עשה בעולם שני מעמדות שהיו בחינת בריאת העולם. איזה שני מעמדות? א', כל בריאת העולם, זה המעמד הראשון, והמעמד השני היה מתן תורה, שהיה כמעט ממה שנקרא מבחינת מעמד שווה לבריאת העולם. אומר הספר אוזניים לתורה, אם אתה שם את שני המאורעות, איזה מהם המאורע החשוב ביותר? אז יש כאלה שיגידו לך, אולי בריאת העולם הדבר החשוב ביותר. יש כאלה שיגידו לך, לא מתן תורד החשוב ביותר. אומר רב סורוצקין, לכן הקדוש ברוך הוא פתח את מעמד הר סיני באלף, ואת בריאת העולם בבית, לומר לך שהאלף זה מעמד הר סיני, הבית זה בריאת העולם. הדבר הראשון זה מתן תורה, זה הדבר הראשון. לכן הוא פתח את התורה, את העולם בבית, ולא באלף, לומר לך, שהיות בבריאת העולם נפתח בבית, ומעמד הר סיני נפתח באלף, לומר לך שאצל הקדוש ברוך הוא, עניין מתן תורה יותר חשוב מאשר העניין הזה של בריאת העולם. וזה מה שרש"י כותב, בראשית ברא בשביל התורה שנקראת ראשית. אם ככה אומר הרב סורוצקין, וכולנו יודעים שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. מה זה יום השישי? למה לא כתוב יום שישי? אומר הרב סורוצקין, פשוט מאוד, מה שהגמרא מביאה במסכת שבת. מה זה יום השישי? אמר הקדוש ברוך הוא, אני ממתין עד השישי בסיוון, יקבלו את התורה טוב, ואם לא אני מחזיר את כל העולם לתוהו ובוהו. יוצא שכל העולם הזה שיצא מתוהו ובוהו לבראשית שיברא אלוקים את השמיים וסעורת, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, כל העולם הזה יצא מתוהו ובוהו לעשיית העולם בשביל התורה. זה המעמד המרכזי, כך כותב הרב סורוצקין, דבר נפלא ביותר. לפני שנמשיך הלאה ברשותכם עוד כמה וכמה נקודות בסייעתא דשמיא. לפני כמה שנים הבאנו תשובה, והתשובה שהבאנו אנחנו רוצים בעזרת השם ללמוד אותה, רק לחזור עליה לפני שאנחנו נכנסים לתוך עומק הדברים. הבאנו את הדברים שכתוב, בעל הטורים מביא את זה, ראש דברך אמת. כותב בעל הטורים, איפה ראש דברך אמת? סופי התיבות של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה המילה אמת. בראשית נגמר באות תף, ברא נגמר באות א', ואחרי זה יש לך אלוקים באות מם, הסופי תיבות שלהם הוא אמת, זה לא כסדרו. אבל אם תיקח את האות השנייה והלאה, ברא אלוקים את, שם זה כן כסדרו, כי ברא זה א', ואחרי זה אלוקים זה מם, ואחרי זה את זה תו, מהאות השנייה והלאה, מהמילה השנייה והלאה, זה כן כסדרו. הבעל הטורי מצטט כמה וכמה מקומות שמופיע בתורה בפרשת השבוע, מופיע בתורה הקדושה, מופיעה סופי תיבות של המילה אמת, כך מביא גם בעל הטורים בסייעתא דשמיא. אומרים רבותינו, מה זה ראש דברך אמת? זה שהקדוש ברוך הוא פתח, זה שהקדוש ברוך הוא פתח את מה? פתח את התורה בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה הראיה שהוא פתח אותה בבית, זה הראיה שראש דברך אמת. מה הקשר בין זה לראש דברך אמת? התשובה פשוטה מאוד. אם לוקחים כל שלוש אותיות ומחברים אותם, יוצא המספר 9 במספר קטן. למה יוצא במספר 9? כי המילה אמת במספר קטן הוא 9. אמת זה א', מ', ת'. ת' זה 4 במספר קטן, מ' זה 4 במספר קטן, וא' זה 1, 4, 4, 1 זה 9. 9 הוא מספר שלם. למה 9 הוא מספר שלם? כיוון ש9, כל מספר שאתה מחבר בו יוצא 9. 9 ועוד 9, 18. 18, 8 ועוד 1, 9. 3 כפול 9, 27. 27, 2 ועוד 7, יש לך 9. 3 זה, יש לך כמה זה 4, כמה זה 36. 36 זה 9. אחרי זה 45 זה 9. ואחרי זה 54 זה 9. ו-63 זה 9. ו-72 זה 9. ו-81 זה 9. ו-90 זה גם כן 9. אז מילא הכל מתחבר תמיד ל-9, זה החשבון שאמת, איפה שאתה שם אותה היא תמיד יוצאת אמת, זה תמיד איפה שאתה מחבר אותה יוצא אמת. אומרים רבותינו, אם הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם באות ב', בכל יום הקדוש ברוך הוא ישתמש בשלוש אותיות, שלוש אותיות ביום. אם שלוש אותיות ביום אחד, אז ביום הראשון הוא ישתמש בבית ג' ד', בית ג' ד' שאתה מחבר אותם יוצא לך ספרה 9, בית זה 2,
ג' 3, ד' 4, ביחד יש לך 9. אותו דבר יש לך ה' ו' ז', ביחד יוצא לך 18. 18 זה 9. ח' ת' י' יוצא 18, זה גם כן 9. ח' ל' מ', גם כן יוצא לך 9. ח' זה 2, ל' זה 3, ומ' זה 4, 9. נון ס' ע', 18. 8 ועוד 1, 9. וככה תיקחו עד הסדר, הגעתם לסוף ר' שין ת', ר' זה 2, שין זה 3, ת' זה 4, 9. אם הקדוש ברוך הוא יוצא שמה, יוצא שאות אחת נשארה בחוץ, זה אות א', לכן הוא התחיל מהאות ב', כיוון שאם אתה מתחיל ב' ג' ד', יוצא לך 9. אבל אם הקדוש ברוך הוא היה מתחיל את העולה, את התורה באות א', אם הוא מתחיל אותה כמו שרצו, כמו שתרגמו את התורה לתימה למלך, מה תרגמו? לא כתוב בראשית ברא אלוקים, אלא מה כתוב? אלוקים ברא בראשית, ככה הם תרגמו לו. אם ככה היו פותחים את התורה, זה לא היה יוצא ראש דברך האמת. למה לא יוצא ראש דברך האמת? כי השקר, כידוע לכולם, הוא בגימטריה 6. זה הגימטריה. שין זה 2, וקוף זה 1, וריש זה 2. סליחה, שין זה 3, וקוף זה 1, וריש זה 2. ביחד יש לך 6. כי שקר בגימטריה הקטנה זה 6. לכן תמיד אומרים ששקר הוא הפך האמת. אם האמת הוא 9, השקר הוא הפוך. השקר הוא תמיד במספר 6. אני לא יודע מה עושים האופטיקאים, שאומרים לך שיש לך עיניים 6-6, אני לא יודע מה הכוונה, שהם רואים הכל בשקר, אני לא יודע בדיוק מה עושים. צריכים להגיד שהעיניים זה 9-9, לא יודע למה זה 6-6, אבל בכל אופן, זה מה שיש רבותינו. אומרים, אם היה מתחיל באלף, וכל יום משתמש בשלוש אותיות, אז אלף בית ג' זה 6, ד' ה' ו' זה 15, 15 1 ועוד 5 נותן לך 6, ז' ח' ת', מה נותן לך? ביחד נותן לך 24, 24, 2 ועוד 4, נותן לך 6, י' ח' ל' זה 6, מ' נ' צ' 15, 1 ועוד 5, נותן לך 6, ע' פ' צ' 24, 2 ועוד 4 נותן לך, נותן לך את הספרה 6, וקוף שין ר' זה נותן לך אותו דבר, זה בדיוק שקר, זה בדיוק נותן לך את המספר 6. לכן אומרים ראש דברך אמת, לכן פתח הקדוש ברוך הוא באות ב' כדי שיהיה ראש דברך אמת, כי כל שלוש אותיות נותנים לך את העניין של אמת. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו בעניין הזה. יש עוד הרבה מה לדבר על הבית, אבל אין לנו פשוט את הזמן להיכנס לתוך הסוגיה הזאת לעומקה. נשאיר את זה ככה, בעזרת השם אולי פעם ניתן שיעור שלם על האות ב', על הצורה שלה, מה מונח בזה. זה קשור לעולם, הקדוש ברוך הוא השאיר את העולם לא סגור, צד אחד של הבית פתוח, הקדוש ברוך הוא אמר מי שחושב את עצמו לאלוהה יבוא ויסגור אותו. יש הרבה דברים נפלאים סביב העניין הזה, גמרא בבבא בסרא דף חפי כמדומני, פרקי דרב לזר ברחבה גדולה, נשאיר את זה למועד אחר בעזרת השם בסייעתא דשמיא. אני רוצה רק לפני שהגענו להתחיל לדבר על הנושא שלנו, רק להביא עוד דבר, מרגלית יפהפייה שמצאתי בקליוקו בפרשת וזוי סברוכו, לפני שאמרנו חזק חזק ונתחזק, ראיתי בקליוקור מרגלית יפהפייה. הקליוקור שואל למה הקדוש ברוך הוא פתח את התורה בבית וסיים אותה בלמד, או שאם נאמר סיסו וסימחו, למה הוא סיים אותה בלמד והתחיל אותה בבית. אז כולם יודעים להגיד לב, יש לך התחלה בבית והסיום בלמד, ביחד זה לב, הכל דברים ידועים ומפורסמים. אומר הקלי יקר, תראה דבר מעניין מאוד. אם תיקח את שם השם, י' ק' ו' ק', יש לך אות אחת שהיא כפולה, האות ה' מופיעה פעמיים. בוא ניקח רק שלוש אותיות, י' ה' ו', ונחבר אותם לאות למד. למד. אם אתה מחבר את האות י' ללמד, קיבלת את המילה? לי, יפה מאוד. אם אתה מחבר את מה בא אחרי י' ה', אם אתה מחבר את האות ה' ללמד, מה קיבלת? לה. אם אתה מחבר את האות ו' קיבלת, אז מה יש לנו? לי, לה, לא. יפה מאוד, ברוך השם, אתם קוראים בסדר גמור. בוא נלך עכשיו לאות ב'. באות ב', אם אתה מצרף לה את היוד קיבלת, מה קיבלת? בי. צירפתי את היוד של שם הוויה לב', מה קיבלנו? בי. קיבלנו את האות, לצרף את האות ה' לב', קיבלנו בה. צירפנו את הו', קיבלנו? בוא, יפה מאוד. אומר הקליוקור, אני מקריא לכם. ולא תמצא כן בכל האלפבטה. אין דבר כזה בשום אות אחת מכל ה-22 אותיות שישנם בתורה. 20 אותיות נוספות לא תמצא את זה. מה לא תמצא? שיצא לך תיבה שלמה מצירוף האותיות האלה בשם הוויה. י' ק' ו', תצרף את אחת מהם. ה' יש לך פעמיים, אתה יכול להגיד י' ק' ו', ה' אין שום מה, י' ק' ו' ק', אתה יכול להגיד את זה, אבל אתה לא צריך, כי יש לך פעמיים הם, זה אותו דבר.
הוא אומר, כל עוד שתצרף, לא יצא לך צירוף כזה. בואו ניתן לך דוגמה. ולא תמצא בכל האלפבטה, שיהיו תיבה שלמה מכל השלושה, אם ישמחו להם איזשהו אות, כגון. ניקח את האות א', א' אמרה, ביפתח התורה, נפתח את האות א'. אם תצרף לא' י', מה יצא לך? אי. יש מילה אי? כן, מה? אי אפשר. יפה מאוד, יש מילה. או? או ודאי. או ודאי שיש בתורה. א? יש מילה? אצל אפוזן גרון. א. יש מילה כזאת? אין מילה כזאת. אומר הכלי יקר, א אין לך. אז יוצא ירד, א' ירד. בוא בחר עוד אחד. בוא ניקח מם. מם, אמצע התורה. מי? יש לך מי? כי מי גוי גדול. יפה מאוד. מה יש לנו אחרי זה? מה? אז אחי, קודם כל מי המו? יש מו? יש מילה מו? לא מכירים, אה? בקיבוץ חפץ חיים יש מו. מה? אין דבר כזה. מה יש? אז הוא אומר, לא תמצא. מה שתכניס עכשיו, תיקח בבקשה יוד קי, תיקח יוד היווו, תחבר כל עוד שאתה רוצה. הוא אומר, שתיים תמצא, שלוש לא תמצא. האותיות היחידות, שאם תחבר עליהן את היוד קי וו, תמצא אותן, שלוש תיבות תמצא מזה. ומה בא זה לומר? ולכן הוא אומר, בוא תראה, ונרמז בזה, שתבל ומלואה, הכל תלוי בו יתברך והכל שלו. והתואר, שהבית אומרת לפני הקדוש ברוך הוא, הכל תלוי בי. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, אני המנהיג את העולם והכל תלוי בי. והנבראים אומרים לו, הכל תלוי בך, הכל תלוי בו. והוא לשון בו ובא, לומר זכר ונקבה, כולם מודים שהכל תלוי בקדוש ברוך הוא. וכן הקדוש ברוך הוא אומר בלמד, לי תבל ומלואה, הכל תלוי בי. ונביאיו אומרים לו, לך תבל ומלואה, לא תבל ומלואה. וכן לה, כי הכל תלוי בו יתברך. על כן פתח הכתוב בבית וסיים בלמד להורות שהוא הפותח והוא הסוגר והכל תלוי בו בשמו יתברך. כך כותב הכלי יקר, לכן פתח בבית וסיים בלמד. מצאנו מה שנקרא על קצה המזה קצת לדבר על הבית בעזרת השם, ועוד בעזרת השם חזון למועד נרחיב קצת באותיות ונראה עוד כמה מרגליות נפלאות סביב העניין הזה. אני פתחתי לדבר על הבית, לא שזה היה הנושא שרציתי לעסוק בו, אבל הלכתי לחפש דבר ולא מצאתי לו תירוץ, ואני רוצה ברשות השם לשתף אתכם ברעיון. אני לא בטוח שאני צודק, אבל לפחות מצאתי איזושהי התחלה של רעיון באחד הספרים, ואני רוצה לשתף אתכם ברעיון הזה. השנה ברוך השם בחג הסוכות שמחנו בשמחת בית השואבה, שמחת בית השואבה בכל מיני מקומות, ברובע מדרת מלך, ברוך השם שמחה גדולה. שאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה, למה דבר ראשון קוראים לזה שמחה? זה הדבר ראשון, שמחת בית השואבה. למה אני שואל למה קוראים לזה שמחה? כי חז"ל שואלים מאיפה הראיה שיש לנו שמחת בית השואבה, מביאים ראיה מפסוק. מה הפסוק? ושאבתי מים בששון ממעייני הישועה. אז אם בשבתי מים בששון ממעייני הישועה, אז למה קוראים לזה שמחת בית השואבה? איך צריכים לקרוא לזה? ששון בית השואבה. נפלא ביותר. אז זה פחות קשה. זה לא כל כך קשה, זה אפשר בקלות לענות על זה. טוב, מה שנוגע אלינו זה שאלה ששאלתי את עצמי, וחיפשתי במפרשים, ולא ראיתי שאחד שואל את זה, החלטתי שכנראה זאת לא שאלה. מה זה שמחת בית השואבה? לשואבה הזאת יש בית? בית המקדש זה תשובה נפלאה ביותר. כל שמחה שהייתה בבית המקדש קוראים לזה שמחת בית? שמחת השואבה? והרי שמחה שוודאי זה בית המקדש. לא עשו את זה בבני ברק, עשו את זה בירושלים, אז זה שמחת בית השואבה, ודאי שכוונה לבית המקדש. למה צריך לקרוא לזה בית השואבה? אם היו קוראים לזה שמחת השואבה, לא מספיק? שמחת השואבה, שואבים מים, מה שמחת בית השואבה? חוץ מזה שהשמחה הזאת הייתה בשעה שהלכו, נכון שהגיעו לבית המקדש ועשו חגיגה, כולנו יודעים. אז מה זה שמחת בית השואבה? למה לא שמחת השואבה? זו השאלה ששאלתי את עצמי, ולא מצאתי מישהו שמאיר עליה. אמרתי, אם ככה, כנראה זאת לא שאלה. חוץ מזה, שחז"ל הקדושים אומרים, כל מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. אני לא נכנס לשאלה למה משתמשים בלשון של שלילה. כל מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה. מה צריך לומר? כל מי שראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. או כל מי שראה שמחה בית השואבה, שמחה כזאת לא הייתה. נכון? נפלא ביותר. למה צריך להשתמש בביטוי כזה? כל מי
לא ראתי מחד בית השואבה. בסדר, למה להשתמש בשלילה? להשתמש בחיוב. מצאתי שבמקום אחד משתמשים באותו נוסח ואני רוצה להשתמש בו. אומרת הגמרא במסכת סוכה בדף נ"א, בבא בתרא ד', כל מי שלא ראה בית המקדש ובניינו, לא ראה בניין מפואר מעולם. חז"ל משתמשים באותו נוסח בגמרא במסכת בבא בתרא בדף ד', כשהורדוס בנה את בית המקדש, אומרת הגמרא, כל מי שלא ראה בית המקדש בבניינו, לא ראה בניין מפואר מימיו. אני רוצה ברשותכם ללמוד את הסוגיה הזאת וממנה להתחיל בסייעתא דשמיא להיכנס לנושא של בריאת העולם. הגמרא במסכת בבא בתרא בדף ד', בסוכה דף נ"א עמוד ב', מספרת הגמרא על היופי וההדר שהיה בבית המקדש שבנה הורדוס. אומרת הגמרא, במאי בנה אותו, במה הוא בנה אותו? עומר רובה, באבני שישה. הוא בנה אותו באבני שיש בצבע ירוק. ומרמה, הוא צירף לו גם שיש בצבע לבן. אפיק שפה ואייל שפה. הוא עשה את זה, את האבנים, מה שנקרא אבנים משתבלות, הוא הלך משתלבות, הוא הבליט החוצה את הבנייה של הכותל שורה של אבנים, והכניס פנימה שורה של אבנים תחתיה, ועשה מרווחים בין השורות, כדי שיחזיק הכותל את הסיד שנמרח עליו. כך אומרים המפרשים. הוא עשה שורה אחת של אבנים חיצונית, שורה אחת של אבנים פנימית, כדי שהעתיד יחזיק את זה. אומרת הגמרא, סבן הוא סבר לחסות את הקיר החיצוני של בית המקדש, הוא חשב לחסות אותו בזהב, הוא חשב לצפות את הקיר החיצוני של זהב. אמרו לרבנן, חכמים אמרו לו, שפקי, תשאיר את זה ככה, אל תשנה שום דבר. למה? שפיר תפי, אומר אחי, שפיר תפי דמתחזי כעד ותדי ימה. תשאיר את זה ככה, כי כשמסתכלים על הקיר של בית המקדש, בית המקדש נראה כמו גלי ים. אל תשנה את זה, זה מאוד יפה, תשאיר את זה ככה. אני הייתי בטוח שחכמים יגידו לו, אל תעשה מזהב. למה לא לעשות מזהב? כי זהב מזכיר חטא העגל. אמרתי, אל תעשה מזהב, מה? זהב, מספיק היה לנו עם הזהב. ככה אני חשבתי לעצמי. אומרים לו, לא, לא, תשאיר את זה ככה, זה נראה יפה מאוד. למה? זה נראה כמו ים. זה נראה ים, גלי ים, מאוד יפה, חכמים. טוב, אתה קורא את זה ואתה שואל את עצמך, מה חכמים למדו פעם? עיצוב חוץ, מה, תעשה את זה ככה, תשאיר אותו ככה, נראה גלי ים, לא נראה גלי ים. מה, לא הבנתי מה, תשאל כל אחד, תגיד, איך היה נראה בית המקדש כולו זהב? משהו מביק מיופיו, מה, מדהים משהו, הכל זהב, שישקיע שם כמה עשרות או מאות טונות של זהב כדי לחפר על מעשה הרצח שעשה הורדוס, על מה שהרג את חכמי ישראל. למה, מה? חסו את זה ככה שיראה כגלי הים. חוץ מזה שאני לא כך מבין, חז"ל הקדושים פרשת השבוע, שחז"ל מדברים על זהב הארץ ההיא טוב, שואלים חז"ל, ולמה הקדוש ברוך הוא ברא זהב בעולם? למה הקדוש ברוך הוא זהב בעולם? נו, כל אחד יגיד, תגיד, למה הקדוש ברוך הוא ברא זהב בעולם? מה התשובה שיגידו לך? במה האדם מכבד את אשתו לפני הרגל, במה? תכשיט של זהב, לא? ברוך השם, תכשיטים של זהב, או יש דברים. במה זהב? לא נברא הזהב, אלא בשביל בית המקדש. כך אומרים חז"ל. כל מה שבריאת הזהב היה בשביל בית המקדש. התרומה הראשונה למלאכת המשכן, מה הקדוש ברוך הוא ציווה להביא, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב הכסף ונחושת, אמרו חז"ל, יבוא זהב שבמשכן ויכפר על הזהב שבעגל. כך אומרים חז"ל. אומרים חז"ל, אמרו לו החכמים, תשאיר את זה כך. למה? כי כך על ידי כך הם נראים כמו גלי ים. אומר רש"י הקדוש, כגלי הים שהאבנים משונים זו מזו, והעיניים המסתכלות בהם שוטטות ונראות כאילו הם נדים ונעים. היות ויש לך שם גלים כאלה ואתה מסתכל, הוא אומר, אז זה נראה כמו שזה נע ונד, וזה נראה כמו גלי ים. יפה מאוד. עד כאן דברי חז"ל הקדושים, קירות שנראים לך כמו גלי ים. בא ספר תורת חיים לרבי אברהם חיים שור ומביא שלושה ביאורים, מה פתאום חכמים רצו שהקירות של בית המקדש החיצוניים יישארו בצורה הזאת של גלי הים. זאת אומרת, לא שהם פנו אליו בלכתחילה ואמרו, תעשה את זה ככה שיראה כגלי הים. אחרי שהוא עשה את זה ככה, וזה היה נראה חיצונית כגלי הים, אמרו לו, תשאיר את זה ככה, אל תצפה איזה זהב. זאת אומרת, זה לא רעיון שקם. מכתחילה ככה זה יצא, הקדוש ברוך הוא סיבב שככה זה יהיה, אם הוא סיבב שככה זה יהיה, אז אומר בבקשה, תשאיר את זה ככה, אל תזיז את זה. נפלא. אומר התורת חיים, ומפני מה ציוו חכמים להשאיר הקיר כך? תנו רבונון, יש גמרא בחגיגה בדף י"ד, תנו רבונון,
ארבעה נכנסו לפרדס. ארבעה אנשים שעלו לפרדס על ידי שם, כמו שאומרים חז"ל, אמרו שם ועלו למעלה. מי הם? בן עזאי, בן זומא, אלישע בן אבויה ורבי עקיבא. אמר להם רבי עקיבא, שאתם מגיעים אצל אבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים. כשאתם עולים למעלה, את יראה לכם דבר מעניין מאוד, אתם תראו אבני שיש, ואבני שיש האלה נראים כמו גלים, כמו מים, תזהרו, אל תגידו, וואו, איזה יופי, מפל יש פה, אל תגידו מים מים. למה? כי אם אתם תגידו מים מים, אין שם מים, אלא מה יש שם? זה קיר, זה קיר של שיש, שנראה ככה, זה שיש טהור, שעושה הטייה, כל מי שמסתכל שם, זה נראה לו ככה, אבל זה לא ככה, תדעו לכם שזה לא ככה, הכוונה היא זה שיש. ואם אתם תגידו על זה, שזה מה, שזה מים מים, דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניו. אומר שם רבנו חננאל, בצד, בגמרא יש פירוש של רבנו חננאל, מפורש בספר היכלות רבתי, מפני ששומרי ההיכל פתח שיש יש, מטילים ומשליחים אלף אלפי גלי מים, ואין שם אפילו טיפה אחת. אמר רבי עקיבא, נראה כמי שיש לו גלי מים, ואין בה אפילו טיפה אחת. אלא אוויר זיו אבני שיש טהור, שהם כלולות בהיכל, שהם זיו פניהם דומה למים. אומר, תשמע, זה מין שיש כזה, ששולח זיו, שולח מין אור כזה, מין אור מיוחד כזה, שנראה כמו מים, ולכן הוא אמר, תיזהרו, אל תוציאו מים, זה לא מים. אומר הספר תורת חיים, לכן מה? לכן ביקשו החכמים שישאר הצורה הזאת, כי הצורה הזאת מזכירות את ההיכל, שרבי עקיבא עלה ביחד עם החברים שלו, והם הביאו לנו משם את הצורה הזאת, שהכל נראה כמו גלי מים, אז בבקשה, שהקיר החיצוני הזה של בית המקדש ייראה בצורה הזאת, כך מביא הספר תורת חיים, צורה נפלאה ביותר. תירוץ נוסף הוא אומר, ולמה ביקשו חכמים להשאיר את המקום בצורה של גלי ים? כי הוא דומה לרקיע, ורקיע לאבן ספיר, מה הוא דומה? למים, לגלי ים. אם הוא דומה לגלי ים, כמו שהם אמרו לו, כולנו יודעים שמה, שהקדוש ברוך הוא ציווה לשים תכלת בציצית. למה הוא ציווה לשים תכלת בציצית? אומרת הגמרא במסכת מנחות, כי תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. ועוד, אומר הספר תורת חיים, שעל ידי זה הוא מתברך מסתכל בבית המקדש, על ידי זה שהוא רואה את התכלת, הוא נזכר בספר בכיסא הכבוד, וזהו שנאמר, והיו עיניי וליבי שם כל הימים, שהקדוש ברוך הוא כל הזמן נמצא בבית המקדש, והעיניים שלו כל הזמן שם, כיסא הכבוד הוא בצבע תכלת, והמזה הוא משפיע גם על השמיים, והשמיים משפיעים גם על הים, זה לא שהים הוא בצבע תכלת, אנשים חושבים שהים הוא בצבע תכלת, הים הוא לא בצבע תכלת, אם אתה מוציא את המים האלה ונכניס אותם הביתה, הוא צבע אחור מאוד, אלא מה? היות ומשתפקים שם, השמיים משתקפים שם, וגם השמיים שמיים. המים שבשמיים משתקף בהם מה? כיסא הכבוד. אז כיסא הכבוד משתקף אל המים שבשמיים, ומהמים שבשמיים משתקף אל המים למטה, ולכן התכלת דומה לים, שדומה לרקיע, שדומה לכיסא הכבוד. אומר, לכן הוא ביקש להשאיר את המים האלה, את הצורה הזאת, כדי שהצורה הזאת תשתקף ותהיה על גבי הקירות של בית המקדש. תירוץ שלישי, אומר התורת חיים, יש פסוק בספר ישעיהו, שהגמרא בסנהדרין דף צדיק דלת עמוד ב', אומרת הגמרא. אומרים חז"ל על הפסוק, צהלי קולך בת גלים. אומר הנביא ישעיהו בפרק י', צהלי קולך בת גלים. מי זו בת גלים? ביתו של אברהם, יצחק ויעקב, שעשו מצוות כגלי הים. מי זה עם ישראל? נקרא בשם בת גלים. למה? עם ישראל הם הבנים של אברהם, יצחק ויעקב, שהם קיימו מצוות כמו גלים של ים. בת גלים, בת גלים, כולנו יודעים, יש שכונה בחיפה ליד הים, קוראים לה בת גלים, נכון? יש שם תחנת רכבת אפילו, בת גלים, למה? היא הכי צמודה לים, היא הכי צמודה לבית חולים רמב״ם, שלא נצטרך להגיע אליו רק ללידות, ולכן אומר, השכונה הזאת נקראת בת גלים, כי היא סמוכה לים, אז אומר, השכונה הזאת היא מסמלת את הסמיכות לים, ובת גלים מסמלת את גלי הים. אומרים חכמים, למה נקראו כנסת ישראל בשם בת גלים? לזכור את אברהם, יצחק ויעקב, שעשו מצוות כגלי הים. טוב, נפלא ביותר. אם האבות הקדושים קיימו מצוות כגלי הים, לכן מה? לכן ביקשו החכמים, אומר התורת חיים, להשאיר את הקירות של בית המקדש בצורה של גלי הים, כדי לעורר את הזכות של אברהם, יצחק ויעקב. איזה זכות יש לך לעורר את שלושת האבות ביחד? אם תשאיר צורה של גלי הים. אם תשאיר צורה של גלי הים, מה בא לביטוי אברהם, יצחק ויעקב כגלי הים? כי הם מקיימו מצוות כמו גלי הים. טוב, נפלא ביותר. מה שייך קיום המצוות כגלי הים?
מה אברהם אבינו שייך, מה האבות הקדושים שייכים לגלי הים, אולי בהמשך אנחנו נראה משהו בזה. בא הספר פני שלמה ואומר שתי תירוצים, ומפני מה השאירו חכמים לעשות את קירות בית המקדש בצורה של גלי הים? כדי לעורר זכותו של אברהם אבינו. מה קשור אברהם אבינו לגלי הים? בשעה שאברהם אבינו הלך לעקידה, כידוע לכולם, אברהם אבינו הלך לעקידה, בא השטן וניסה למנוע ממנו להגיע לעקידה. אז מה עשה? עשה לו נהר, ואברהם אבינו לא יכל לעבור את הנהר. למה? כיוון שהמים הגיעו לו עד הגרון. מה הוא צעק? הושיעני, כי באו מים עד נפש, אני לא יכול לעבור את הנהר. כך הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שהושיע אותו. ויות והוא ביקש שהושיע אותו, אחד הסיבות שאנחנו הולכים לתשליך, לומר תשליך, להשליך ביום א' דראש השנה אחר הצהריים, אומרים תשליך ליד הים, כדי לעורר את הזכות הזאת שאברהם אבינו הלך לעקידה, והשטן ניסו עליו, ניסה למנוע עודו לעשות לו נהר. אז לכן ציוו לנו לרבותינו, שבית המקדש יצייר בצורה הזאת של גלי הים. למה כגלי הים? לעורר את הזכות שאברהם אבינו בדרכו לעקידה עשה מין כזה מין קיר, ועשה לו נהר, ולכן משאירים את הקיר הזאת בצורה הזאת. לכאורה זה קצת קשה הנוצח הזה. למה זה קצת קשה? כיוון שהקירות של בית המקדש, על פי מה שכתוב כאן, היה כגלי הים. אברהם אבינו כשהוא הלך לא עשו לו גלי ים, מה עשו לו? עשו לו נהר. לכאורה זה לא כל כך מסתדר מה הקשר בין זה לגלי הים, אבל ככה אומר הספר פני שלמה. תירוץ נוסף הוא אומר, וביקשו חכמים להשאיר קירות בית המקדש בצורה של הים, להזכיר זכותו של נחשון בן עמינדב שקפץ למים. נחשון בן עמינדב שקפץ למים, לכן השאירו את קירות בית המקדש בצורה של גלי ים, לעורר את הזכות שלו. טוב, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לביאור אחר לגמרי. אולי בסייעתא דשמיא יש לנו כאן פשט חדש, למה עשו את בית המקדש בצורה של גלי הים? חשבתי אולי על התירוץ שאומר הפני שלמה, למה צריך דווקא את זכותו של אברהם אבינו בשעה שהלך לעקידה? הרי במקום הראשון שהקדוש ברוך הוא גילה איפה זה בית המקדש, מתי הוא גילה לאברהם אבינו? שאברהם אבינו הלך לעקידה אחרי 3 ימים, מה הוא ראה? הוא ראה ענן קשור על הר, והמקום הזה אמר לו, הנה כאן המקום הזה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו, זה המקום שנקבע אחר כך לדורות, מה? כבית המקדש, זה המקום שנקבע לדורות, שהמקום הזה שם ייבנה בית המקדש. אז היות וכשאברהם אבינו הלך לעקידה, בא נהר וניסה למנוע ממנו, ועל ידי שהוא עשה את העקידה, גילה לו הקדוש ברוך הוא את הר המוריה, לכן המקום שנקרא הר המוריה, שמים גב כצורה של נהר כדי לעורר את הזכות הזאת. נפלא ביותר. אני רוצה ברשותכם ללמוד פסוק בפרשה, ולהיכנף ממנו בסייעתא דשמיא, להבין את כל היסוד הזה של בית המקדש. אומרת התורה פרקה לפסוק ו', ויאמר אלוקים יהי רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים, ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל הרקיע, ויהי כן. ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. אומר רש"י, מה זה יהי רקיע? כבר כתוב בתחיל בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז כבר היה שמיים. אז מה צריך לומר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? הוא אומר אחרי זה יהי רקיע. אומר השפתי חכמים, זה מה שהיה קשה לרש"י. ולכן רש"י אומר, אף על פי שנבראו שמיים ביום הראשון, שהרי נאמר בראשית ברא אלוקים את השמיים, אז השמיים נבראו, עדיין היו לחים, עדיין המים שהיו בשמיים היו לחים, וקרשו בשני מגערת הקדוש ברוך הוא באומרו יהי רקיע. וכיוון שכתב באיוב, עמודי שמיים ירופפו כל יום ראשון ובשני, ויתמהו מגערתו כאדם שמשתמש, שמשתומם ועומד מגערת המאיים עליו. אומר רש"י, בתוך המים, באמצע המים, שיש הפרש בין מים עליונים לרקיע, כמו בין הרקיע למים שעל הארץ, הלמדת שהם תלויים במאמרו של מלך. הרמב"ן הקדוש מעתיק את הדברים הנפלאים של רש"י, ואחרי שהוא בא מעתיק את הדברים של רש"י, אומר, הוא לא רוצה להיכנס להסבר של הסוגיה הזאת, של הרקיע וההבדל ביניהם. האמת היא שיש שם כמה נושאים מעניינים מאוד בנושא של הרקיע והשמיים, אבל אומר הרמב"ן, אני לא רוצה להיכנס לזה. ולמה הוא לא רוצה להיכנס? אני מקריא לכם קטע קטן. ואל תקווה ממני שאכתוב בו דבר. אל תקווה שאני אסביר לך את זה. למה? שהעניין הוא מסתרי תורה. ואין הפסוקים צריכים לביור הזה. זה מסתרי תורה, והפסוקים לא צריכים את הביור הזה. כי לא יעריך הכתוב בעניינו, והפירוש אסור ליודיו, וכל שכן אלינו.
הפירוש הזה זה מסתרי בראשית, אסור ליהודה וכל שכן אנחנו לא צריכים לעסוק בזה. כך כותב הרמב"ן. טוב, ממשיך רש"י ואומר, ומפני מה לא נאמר כי טוב ביום שני? למה ביום השני לא נאמר כי טוב? ביום הראשון זה טוב, וכל הימים זה טוב, רק ביום שני לא. לפי שלא היה נגמר מלאכת המים עד יום שלישי, והרי התחיל בה בשני, ודבר שלא נגמר אינו במלואו וטובו, ובשלישי שנגמרה מלאכת המים, והתחיל מלאכה וגמרה, כפל בו כי טוב, בית פעמים, אחד למלאכת היום השני, ואחד לגמר מלאכת היום הראשון, השלישי. עד כאן הדברים שכותב רש"י הקדוש. בא הכלי יקר, ואומר, ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, לא רצה שיקרא בשם רקיע. הקדוש ברוך הוא לא רצה לקרוא לזה רקיע, רק בשם שמיים. למה? כי הרקיע מורה על פירוד ועל מחלוקת, מלשון וירקו פחי הזהב, לרוקה ארץ. כי כל רקיע הוא מסך מבדיל בין שני דברים, ומטעם זה לא נאמר כי טוב ביום שני. לכן לא נאמר ביום שני, כי בו נבראה המחלוקת. לפי שבו נבראה המחלוקת, כי אין טוב בה, כי במקום מציאת אחדות, ולכן ביום השלישי מה פעמיים כי טוב, אחת למלאכת יום שלישי ואחת לגמר מלאכת המים, ששם יש מצד האחדות, שנאמר יקבעו המים אל מקום אחד ותראה יבשה, ובעבור אחדות זה הזכיר בו כי טוב. על האחדות הזאת שמצאנו, שהמים נאספו במקום אחד, לכן תמצא בו כי טוב. אבל ביום שני אשר ממנו יוצא כל שינוי, והוא התחלה לכל שינוי ומחלוקת, לא נאמר בו כי טוב, ולא רצה השם שיקרא בשם רקיע המורה על מסך המבדיל, ובין אחים יפריד, ונקרא בשם שמיים המורה על שלום. לכן הוא קרא בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ואמר ויקרא אלוקים לרקיע שמיים. למה הוא רקע לו שמיים? כי שמיים זה מסמל לשלום. למה? כי שמיים נגזר, כותב הכלי יקר, משימוש של שני דברים ביחד, אש ומים, ואש ומים עושים שלום ביניהם. ואם אש שמיים עושים שלום ביניהם למעלה, ונתחברו ועשו מהם שמיים, הרי ששמיים הוא מקור האחדות. ולכן אמרו חז"ל בפרק ה' באבות, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים, אומר איזה מחלוקת שהיא לשם שמיים? מחלוקת שתכליתה להביא לשלום. מה זה לשם שמיים? כמו שבשמיים אש ומים עושים שלום ביניהם, אותו דבר המחלוקת שהיא לשם שמיים היא מחלוקת לשם שלום. אומר הכלי יקר, ויות ומיום בית יצא השינוי והמחלוקת, לכן לא נאמר בו כי טוב. רבותיי, איזה מחלוקת קרה ביום השני? שהקדוש ברוך הוא הפריד בין מים עליונים למים תחתונים, חלק הוא השאיר למטה, למעלה, וחלק הוא הוריד למטה. על הפירוד הזה שביניהם לא נאמר בו כי טוב. רבותיי, באים חז"ל במדרש רבה, בראשית רבה פרשה ה', אומרים חז"ל, עומר הברכיה, לא פירשו המים התחתונים מעליונים אלא בבכייה. המים העליונים, בשעה שהקדוש ברוך הוא שלח אותם למטה, הם פרצו בבכי. זהו שנאמר, מבכי נהרות חיבש. רבי תנחום מייתי לה מהכה, לכל תיתו המון מים, ואין לכל אלא בכי, כמו שנאמר, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. והמים, אומרים חז"ל, לא נרגעים עד עצם היום הזה, וממשיכים לבכות. מאיפה לומדים את זה? פסוק בתהילים, מזמור פ"ט. אתה מושל בגאות הים, בסוג עליו אתה תשפכם. אמרנו את זה בימי הסליחות למי שזוכר. אומר רש"י, פלא מופלא, בסוג עליו, מה זה בסוג עליו? בהינסג עליו. מי שהיה פעם בחוף הים יודע שיש מגיעים המים, הם עולים בכסף, יש גלים, הם עולים למעלה כלפי השמיים. אתה תשפכם, אומר רש"י, מה זה אתה תשפכם? הפך מה שאנחנו אומרים, אתה תשפכם מה זה? הוא משבח אותם. אומר רש"י, לא, אתה תשפכם, אתה תשפילם. הקדוש ברוך הוא משפיל את המים. למה? כשדרך הגלים שהם רוצים לעלות על גדותיהם, לצאת מחוץ לגבולם, לשטוף את העולם. ואז בשיא כוחם, הקדוש ברוך הוא משפילם. וכן נאמר בירמיהו, אשר שם חול גבול הים, חוק עולם ולא יעברנו, והתגעשו ולא יכולו, והמון גלה ולא יעברנה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהמים ישטפו את העולם, אז הוא עוצר אותם. אלה דברי רש"י על הפסוק, בסוג עליו, כשהגלים מתעוררים, אתה תשפכם, הקדוש ברוך הוא משפיל אותם. בא הזוהר הקדוש, בפרשת השבוע, חלק א', עמוד ס"ט, אומר הזוהר, אתה מושל בגאות הים, בסוג עליו, אתה תשפכם. אומר רש"י, אומר הזוהר, תשפכם ממש. שבח האולון, זה שבח להם, בגין דסלגן בתיעבותא למחמי,
מכאן כל מן דקסטיף להשתקלה ולמינדה, אף על פאף על פי, דלא יחיל, שבח היהודי לי, וכלו, וכולו משפחי לי. ובתרגום הדברים, אומר התרגום, תשפחי ממש הרצון של כוחות המים לעלות ושבח להם, לפי שרוצים לעלות בתשוקה, לראות את הייחוד העליון, מכאן שכל מי שחושק להסתכל ולדעת בסוד השם, אף על פי שאינו יכול, נחשב לו לשבח, וכולם משבחים אותו, אומר הזוהר. בסוג עליו, כשהגלים מתרוררים, ורוצים לחזור בחזרה לקדוש ברוך הוא, הוא משבח אותם על הדבר הזה. ומה הם אומרים בשעה שהם רוצים לעלות? המים אומרים משהו בשעה שהם רוצים לטפס למעלה? אומר הזוהר בתיקוני זוהר, תיקון יות, בעמוד יוטט, עמוד ב', בגין דמיים תיטיין אינו בויכים, המים התחתונים בוכים, ואמרין, ענן ביה למהווה קדם מלכה, אנחנו רוצים להיות לפני המי הקדוש ברוך הוא, עילת העילות, ובען לסלקה לאילה, רקיע אפריש ביניו. הם רוצים לעלות למעלה לפני הקדוש ברוך הוא, והמקיע מפריש, והרקיע מפריש ביניהם. אומר התרגום במקום, זו ההשתקקות של המים לחזור ולהיות ליד הקדוש ברוך הוא, ולכן כל הזמן הם מתרוממים ואומרים, ענן בען למהווה קדם מלכה עילת העליות, ועל דבר זה משבח אותם הקדוש ברוך הוא ואומר, בסוג עליו אתה תשבחם. אומרים המפרשים, זה מה שכתוב בפסוק, צהלי קולך בת גלים. מי זה בת גלים? ביתו של אברהם, יצחק ויעקב, שעשו מצוות כגלי הים. מה זה מצוות כגלי הים? הם כל הזמן משתוקקים, הם כל הזמן משתוקקים להיות לפני הקדוש ברוך הוא. זה פירוש לדבר כגלי הים. כמו שגלי הים כל הזמן רוצים לעלות למעלה, להיות לפני הקדוש ברוך הוא עילת העילות, אותו דבר האבות הקדושים, כל הזמן רוצים להתרומם לפני הקדוש ברוך הוא. אומר המחנה חיים, שם בביור העניין, בגמרא במסכת סנהדרין, שהגלי הים מתרוממים, אבל אחרי שהם עלו למעלה, מה קורה? הם יורדים ונעשים. אומר, ככה אבות הקדושים קימו מצוות. הכל נעשה בהתלהבות, בהתלהבות, אבל אחרי שקימו, חזרו בחזרה להיות מה שנקרא ברוגע. אף אחד לא ניכר עליהם שהם עשו פעולה. אברהם אבינו עשה את העקדה, גמר את העקדה. הוא לא אמר, עמדתי בניסיון, תראו מה עשיתי. שאמר מה שנקרא על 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 רוגע בעשיית המצווה הזאת, וזה הדרך של האבוידו שהיה לאבות הקדושים. אם ככה בסייעתא דשמיא, אולי אפשר להעביר דבר נפלא ביותר. כאשר נבנה בית המקדש, והבית המקדש נבנה בצורה של גלי הים, אמרו חכמים להורדוס, תשאיר את הקיר ככה. למה תשאיר את הקיר ככה? כדי ללמד אותנו מה צריכה להיות האווירה שלנו בעשיית המצוות. אם האווירה של עשיית המצוות שהקדוש ברוך הוא משבח את הגלים, במה הוא משבח אותם? ברצוננו למהווה קדם מלכה, אנחנו רוצים להיות לפני הקדוש ברוך הוא. על אותו משקל, על אותו רעיון מה צריך להיות, גם העבודה שלנו צריכה להיות, שכל הזמן תהיה לנו השתוקקות לעבודת השם. אנחנו אומרים, ומלכוסוי ברוצוי קיבלו עליהם. אנחנו לא רק צריכים לעשות, גם שיהיה לנו כל הזמן השתוקקות לעשות את העבודה לפני הקדוש ברוך הוא. וזה הרצון של חכמים, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יראה כמה אנחנו משתוקקים כמו גלי הים, שכל הזמן קופצים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים, רצוננו למואב וקדם מלכה, אומר הקדוש ברוך הוא, אמרו חכמים להורדוס, תשאיר את זה ככה, לסמל לעם ישראל, תראה את הצורת העבודה שלנו, להתרומם, כל הזמן להשתוקק עוד ועוד להיות לפני הקדוש ברוך הוא. עם אלה הדברים, בא רשי הקדוש בפרשת ויקרא ואומר רשי, וכל קורבנך במלח תמלח ולא תשבית, מלח ברית אלוקיך, מלח ברית שהברית קרותה למלח מששת ימי בראשית, שהובטחו המים התחתונים להיקרב במזבח, במה? בשני דברים, במלח ובניסוך המים בחג. יוצא שמה? תשימו לב, אם כל מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח למים, על זה שרצוננו למהווה קדם מלכה, על זה שבסוג עליו אתה תשבחם, מה הוא נתן להם? הוא נתן להם שתי מתנות. מה המתנות שהוא נתן להם? כל קורבנך במלח תמלח, והדבר הנוסף זה ניסוך המים. יוצא שזה שהמים התרוממו, שהמים אמרו מרצוננו מהווה קדם מלכה, הוא נתן להם את המתנה איפה? שתי המתנות שהוא נתן להם זה בבית המקדש. לכן לסמל את העניין הזה, שהמתנה של גלי הים, שגלי הים התרוממו וזכו לשכר, איפה השכר? למהווה קדם מלכה זכו לבנות בית המקדש, מה הם זכו? בניסוך המים ובמלח?
לכן אמרו חכמים, תשאיר את הצורה של בית המקדש בצורה של גלי הים, כדי שתזכרו שגלי הים שמתרוממים בסוג עליו אתה תשופכם, זה השכר שניתן להם בבית המקדש. מה הוא ניתן להם? גם כל קורבנך במלח תמלח וגם ניסוך המים. בא רבנו בחיי בפרשה צבאיקו ואומר רבנו בחיי, ומים תחתונים נקראו בשם מים בוכים. המים התחתונים קוראים להם מים בוכים, כי בשעה שחילק הקדוש ברוך הוא את המים, נתן אלו למעלה ואלו למטה, התחילו המים התחתונים בוכים, וזהו שכתב, מבכי נערות חיבש. אומר רבי אבא, בבכי נתפרשו המים התחתונים מן העליונים, אמרו, אוי לנו שלא זכינו לעלות למעלה, להיות קרובים ליוצרנו. מה עשו? העיזו פניהם ובקעו תאומות וביקשו לעלות. המים חיפשו לעלות בחזרה למעלה, עד שגער בהם הקדוש ברוך הוא. אומר לקדוש ברוך הוא, אוי לכבודי עשיתם, אין רשות למים התחתונים לומר שירה עד שיתלו רשות מכם. המים התחתונים לא יוכלו לומר, העליונים לא יאמרו שירה עד שאתם אומרים. ומה הם אומרים? אדיר במורם השם. ולא עוד, אלא שעתידים אתם המים התחתונים להיקרב על גבי המזבח במלח ובניצוח המים. ועוד דרשו, מביא רבנו בחיי עוד מדרש, העולם כולו שלישו מדבר, שלישו יישוב, שלישו ים. מי שזוכר, דיברנו על זה פעם, בשלושת המלאכים שבאו לביתו של אברהם אבינו, אם אתם זוכרים את זה, באו שלושה מלאכים, אחד בא בצורה של רב חובל, הוא הממונה על, וזה שבא בצורה של קונדיטור, היה מאיפה? מהיישוב. וזה שבא בצורה של ערבי, היה מייצג את המדבר. בא הים לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, במדבר נתת תורה, ביישוב בנית בית המקדש, ומה עם הים? לי אתה לא נותן שום דבר? כל אחד מהשלישים קיבל מתנה. המדבר קיבל את מה? את מעמד הר סיני. והיישוב קיבל את בית המקדש. את זה פתחת בבית, את זה פתחת באלף, הם מסודרים. את העולם כולו פתחת בבית, את המדבר, את מעמד הר סיני פתח. מה איתי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, קבל מתנה. מה המתנה שתקבל? כל קורבנך במלח תמלח. אתה תקבל מלח על המזבח, ותיקח את המלח הזה, וזה מוקרב על גבי המזבח. רבותיי, יוצא שמה? יוצא שהקרבת המלח על גבי המזבח, הוא שווה ערך למה? הוא שווה ערך לבניין בית המקדש, ולמה? ולמתן תורה. אם הקדוש ברוך הוא בא לנחם, תשימו לב מה שכתוב פה, אם הקדוש ברוך הוא בא לנחם את המים ואומר להם, בא המים ואומר ריבונו של עולם, לא הבנתי, הים קיבל, הזה קיבל, המדבר קיבל מתנה, והמקום יישוב קיבל מתנה, זה קיבל בית המקדש, זה קיבל מעמד הר סיני, מה איתי? אומר הקדוש ברוך הוא, תקבל מלח. שווה המלח, זה מה שכתוב כאן, שווה המלח למתן תורה ושווה המלח לבניין בית המקדש. רק שנבין מה זה כל קורבנך במלח תמלח. לפני שאני אמשיך הלאה ברשותכם, אני רוצה ממש כמה דקות ברעיון נפלא ביותר. בתנת ואליהו פרק למד א', מספר התנת ואליהו שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אני אקרא לכם חלק ממנו, מי שירצה צריך לקרוא אותו בפנים, כי המאמר הוא שם מאוד ארוך, צריך להבין מה שכתוב שם כל מילה, ואין לנו את הזמן בשיעור הזה להבין הכל מההתחלה, אבל לפחות מה שנקרא בקצרה. תנת ואליהו פרק למד א', אותיות כמדומני חבית חבגימל חבדלת, זה שלוש אותיות שם. אחר שנבראו כל הנבראים שבעולם, היו כולם שמחים בשמחו גדולו. בראשית ברא אלוקים, עשה שמיים ושעורת, כולם שמחו. כאילו הם אוכלים ושותים ושבעים. כאילו. ויחזו עשה אלוקים ויאכלו וישתו, לא שהם אכלו ושתו. אלא אומרים חז"ל, כאילו. יפה מאוד. והרי דברים קל וחומר. ומים העומדים בחוץ שאינם רואים פני שכינה מבפנים, היו בשמחה, כאילו הם אוכלים ושותים ושבעים ושמחים שמחה גדולה. מכל שכן המלאכים וצבא השמיים שהקדוש ברוך הוא הכניסם לפנים תחת כיסא הכבוד שהיו בשמחה גדולה, כאילו היו אוכלים ושותים ושבעים ושמחים שמחה גדולה. וכיוון שברא הקדוש ברוך הוא את כל העולם כולו אחרי שכל העולם נברא, עמד ודחפן והוציאם החוצה, התחילו הם צועקים ומייללים ובוכים בחייה גדולה. אומרו לפונוב, ריבונו של עולם, מפני מה הוצאתנו ממידו זו של קוירס רוח? באים כל הנבראים, בא השמש, בא הירח, באו העצים, באו האילנות, אמרו ריבונו של עולם, למה הוצאת אותנו מפה? צועקים לקדוש ברוך הוא.
מה עושה הקדוש ברוך הוא לפייס אוי סום ארבע מידוי שבורו? מה הקדוש ברוך הוא פייס אותם? מה עם ארבע מידס? הביאן וקבע את צורתם בכיסא הכבוד. הוא בנה את הצורה שלהם בכיסא הכבוד. פני אדם, לקח פנים של אדם ושם אותם בכיסא הכבוד, תותנו של יעקב, פייס את הבני אדם. פני אריה מן החיה, פני השור מן הבהמה, פני הנשר מן העופות. חז"ל הקדושים מביאים במסכת חגיגה שכל אחד נחשבים כמלך, חגיגה י"ב. אומרים חז"ל, מלך שבחיות אריה, מלך שבבהמות שור, מלך שבעופות נשר, ואדם הולך על כולם. בספר מענה אליהו הוא כותב שזה כנגד דומם צומח חי מדבר. הוא אומר, האדם נקרא בשם מדבר, האריה נקרא בשם חי, השור הוא קורא לו צומח. למה השור הוא קורא לו צומח? כי הוא אוכל רק כסף. הוא אוכל רק כסף, אז הוא קורא לו צומח, היות והוא ניזון מזה. ואחרי זה, מה הוא אומר? הנשר הוא נקרא בשם דומם. למה? כי חז"ל אומרים בחולין, דף חזיין, אומרים חז"ל, שהעופות נבראו מן הרקק, אומרת הגמרא, מחול בתערובת של מים. אז הוא אומר, אז הוא נקרא בשם דומם. טוב, נפלא ביותר. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר אותם בכיסא הכבוד. באותה שעה אומר הקדוש ברוך הוא, נטלתי שכרי מכל מה שבראתי בעולמי. נטלתי שכרי את בני האדם שבמרכבה, בשביל שבראתי לכל בני האדם אשר בארץ. ונטלתי שכר את בני השור שבמרכבה, בשביל שבראתי לכל החיה אשר בארץ. ונטלתי שכר את בני הנשר שבמרכבה, בשביל שבראתי לכל עופות אשר בארץ. בא הספר שנקרא שביב אור, על חומש בראשית, ושואל שאלה נפלאה ביותר. מה פירוש הדבר? שאחרי שהקדוש ברוך הוא ברא אותם הם היו בשמחה, ואחרי שהקדוש ברוך הוא דחף אותם החוצה, התחילו כולם צועקים ומייללים ובוכים בכייה גדולה. מתי הם היו בשמחה ומתי היה צעקות? הוא אומר, אני לא מבין מה הולך כאן. אתה אומר שבהתחלה מה הם היו? הם היו בשמחה ובריקודים ואכלו, ופתאום אתה אומר, דחף אותם החוצה. דחף אותם החוצה וכולם התחילו לצעוק ולילל. הוא מביא בשם זיקוקין דנורה. זיקוקין דנורה זה אחד המבארים על שטן עזבאליהו. אומר הזיקוקין דנורה, בשעה שהקדוש ברוך הוא ביום הראשון, אומר רש"י, ברא את כל העולם כולו, הוא ברא את כל הנבראים כולם, בראשית ברא אלוקים עץ השמיים ועץ הארץ, הוא ברא את כל הבריאה כולה. הוא ברא את כל הבריאה כולה, ומה קרה אחרי זה? אחרי שהוא ברא, הוא קבע בעולם בכל יום את הדבר שלו. ביום רביעי לקח הקדוש ברוך הוא את המאורות, ושם את המאורות ברקיע השמיים. אז זה לא שהוא ברא ביום רביעי מאורות. אומר רש"י, הוא ברא את המאורות, אומר רש"י, מתי? ביום הראשון. הוא קבע אותם ביום רביעי. מתי שהוא ברא אותם? אומרת הגמרא במסכת ראשון לדף י"א, אומרת הגמרא, אומר רבי יהושע בן לוי, כל מעשה בראשית בקומתם נבראו, לדעתם נבראו, לצבאותם, לציוונם נבראו. אומר רש"י, לדעתם, שאל אותם הקדוש ברוך הוא, אתם חפצים להיברות? אמרו לו, כן. בצביונם, בטעם כל אחד ואחד ובדפוס כל אחד. הרי שכל הברואים רצו להיברות, ורצו להיברות בצורה שנבראו, ולכן הייתה שמחתם גדולה. נו, פירוש הדבר, למה הם שמחו? הם שמחו כי הם היו לפני הקדוש ברוך הוא. ביום הראשון, כמו שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כמו שהמים היו לפני הקדוש ברוך הוא, גם השמש והירח היו לפני הקדוש ברוך הוא, וגם העצים היו, וגם הדשאים היו, וגם העופות היו, וגם הבהמות היו, כולם היו, וגם האדם היה, הנשמות היו שם. מה קרה אחרי זה? כל אחד היה לפני הקדוש ברוך הוא. פתאום הקדוש ברוך הוא אומר לשמש והירח, בבקשה לרדת למטה, אתם הולכים לתלות אתכם במקום מסוים. אז הם צעקו ובכו ויללו, רצוננו למהבה קדם מלכה. אנחנו רוצים להיות לפני הקדוש ברוך הוא. כמו שהמים צעקו, רצוננו למהבה קדם מלכה, גם הם צעקו, אנחנו רוצים להיות לפני הקדוש ברוך הוא. אותה צעקה שהייתה אצל המים, אותו צעקה הייתה כאן. זה מה שכתוב כאן בדברים שכותב הזיקוקין דנורה. שאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה, אם המים צעקו רצוני למאבק אדם מלכה, ואתה רואה שהקדוש ברוך הוא פייס אותם, מה הוא פייס אותם? נתן להם ניסוך המים, נתן להם מה? נתן להם מלח, כל קורבנך במלח תמלח. אתה רואה כאן שלא רק המים צעקו, על פי מה שכתוב כאן בתנא דבליהו, כל אחד מהנבראים, בשעה שהקדוש ברוך הוא לקח והוריד אותם, אותו דבר כתוב בחז"ל, שהקדוש ברוך הוא לקח את הנשמה של אדם הראשון ושם אותו בפנים, התחיל לצעוק, אומר, מה, לא רוצה, רוצה להיות למעלה, מה אתה שם אותי למטה, לא רוצה. כל אחד מהנבראים רצה,
מה הקדוש ברוך הוא פייס אותו? שם אותו בדמות הכיסא, האדם בכיסא הכבוד. לקח את השור ושם אותו כמייצג בכיסא הכבוד. לקח את האריה ושם אותו, לקח את הנשר. כל אחד מהם הוא שם אותם בכיסא הכבוד. אבל גם הם צעקו לפני הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא רוצים לרדת למטה, רוצים להישאר פה. ולא מצאתי שהקדוש ברוך אמר להם, אני אנסח אותך למזבח, יעשו אותך למזבח, ולא מצאתי מישהו שואל על זה, למה דווקא אצל המים? אני חושב, אני אומר ברבון מוגבל, כי לא מצאתי מישהו ששואל את זה עדיין. מה שאני חושב זה דבר אחד. המים, הם עד היום לא נרגעו. כל אחד נרגע, שם אותו בכיסא הכבוד, בסדר, הכל בסדר שם. המים, אומר דוד המלך, בסוג עליו אתה תשפכם. מה זה בסוג עליו, אומר הזוהר? עד עצם היום הזה המים כל הזמן קופצים למעלה. אומר, אני אפצה אותך, אל תדאג, אתה תקבל מלח. אומר, בסדר, הבנתי, מלח וניסוך המים, הכל בסדר. אבל ריבונו של עולם, נסר, ניסוך המים, הכל בסדר. אבל עדיין, אני תודה רבה על המתנה שנתת לי, תודה רבה על הפיוס שנתת לי. אבל אני עדיין רוצה, מה אני רוצה? אני עדיין רצוננו למעבר קדם מלכה, להיות ליד עילת העילות, עם כל מה שאתה נותן לי את המתנה של כל קורבנך במלך תמלך, עם כל זה עדיין, אני רוצה להיות לפניך. ועל התשוקה והרצון הזה, אנחנו חושב שהקדוש ברוך הוא עדיין משלם לנו, וזאת התשוקה שאמרו חכמים, תציין אותה על גבי בית המקדש של הורדוס, בצורה של גלי הים, להראות לנו שאף רגע המים לא נרגעים. יש להם ניסוך המים, יש להם מלח, אבל עם כל זה, עדיין רצוננו מאבק אדם מלכה. בא הספר באר יוסף ואומר דבר נפלא. מה? למעלה. עוד פעם? במים. אין סוג של שם שנשארה למעלה. כן, בהחלט. המים, אתה אומר, זה הדבר שעדיין יש במינו, אז הם מקנים, רוצים לחזור למעלה. זה הסיבה שהם משתוקקים. אבל יש גם אריות למעלה, יש אריה דבי אלוהי. לא, יש הדמות של האריה נמצא למעלה בכיסא הכבוד. אז זה לא במינו, זה רק בכיסא. טוב, לא יודע. בכל אופן, אלה הדברים שיש לנו כאן. אני רוצה ברשותכם ללכת אל הביור שנקרא באר יוסף. אומר הבאר יוסף, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא פייס את המים התחתונים. מה הוא אמר להם בהתחלה? אמר להם, רבותיי, אני אתן לכם ניסוך המים. בהתחלה הוא דיבר על מלח, ניסוך המים. כמה מים מנסחים על המזבח? כמה מים? כל יום, 3 לוגים. 7 ימים של חג הסוכות, כמה זה ביחד? 21. איך אומר השמן ראש? ושמחת בחגיך והיית אח שמח. הוא אומר, כמה זה אח בגימטריה? 21. הוא אומר, למה השמחה? 21 לוגים, זה והיית אח, אח בגימטריה 21, והיית אח שמח, זה השמחה שיש לנו בחג הסוכות, נפלא ביותר. חבותיי, כמה פעמים בשנה יש לנו שמחת בית השואבה, כמה זמן מנסחים על המזבח? פעם אחת בשנה, 7 ימים. אומר הקדוש ברוך הוא למים, אני אספצה אתכם, מה? שבוע שלם בשנה ייקחו ממכם 3 לוגים של מים, ישימו ניסוך המים על המזבח. רבותיי, דבר ראשון זה פלא. לוקחים מים, מימי השילוח לוקחים מים, המים האלה מפצים, אתם יודעים מה? מפצים את הכינרת ואת הניאגרה פולס ואת החצבני ואת הליבדני וכל מה שאתם רוצים, כל מימות שבעולם. לקחת 3 לוגים, אומר, ברוך השם, נפלא, לוקחים מים, ממך הכל בסדר. דבר ראשון, תראו את האחדות של המים. המים אומרים, לוקחים ממנו 3 לוגים, תארו לעצמכם היום אם אנחנו היינו מים. תחשבו, אם אנחנו היינו מים, מישהו היה נותן שמישהו ישימו מים על מנו על המזבח? אתה בסדר אתה? למה אני לא? מה קרה? מה, לא מגיע? מה קרה? רק למים? גם אנחנו מגיע מים. ברוך השם, אומרים, היינו עוצרים את המים מלזרום עד שאנחנו לא מקבלים נציגות של טיפה אחת בתוך המים, נכון? אמרים, לא, איפה לך משם? הכל בסדר. העיקר אתה לוקח מאיתנו מים, הכל בסדר גמור. רבותיי, כמה זמן, אומר הספר באר יוסף, כמה זמן היו צריכים לחכות כדי לשים ניסוך המים? כמעט 3,000 שנה עומדים המים בהמתנה לשים את 3 לוגים ראשונים במזבח. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, בעוד 3,000 שנה ייקחו ממך 3 לוגים וישימו בתוכו. אומר הספר בר יוסף, בוא תתבונן, תראה מה זה. הקדוש ברוך הוא, שכל דרכיו משפט, אין אמונה ואין עוול צדיק ויושר, אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, והקדוש ברוך הוא נזהר שלא להטיל קינה במעשה בראשית. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אומר לך,
שווה להמתין 3,000 שנה כדי לשים 3 לוגים על המזבח. ושווה ערך, אתה יודע למה זה שווה ערך? אומר הבר יוסף, המים העליונים נמצאים כל הזמן למעלה, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, הם כל הזמן למעלה. המים התחתונים כל הזמן למטה. איפה הם נמצאים למטה? איפה הם נמצאים למטה? מילא תגיד מקווה של הארי, הבנתי. אבל נמצאים במקום טומאה וזוהמה, אומר הספר בר יוסף. אתם יודעים איפה הם נמצאים המים האלה? איפה שכל הפריצות וכל התואבה נמצאים שם בתוך המים האלה. נו, אני שואל אותך, אומר הקדוש ברוך הוא למים, תשמע, שווה להיות כאן למטה, במקום טומאה וזוהמה, ולהמתין 3,000 שנה, עד שיביא הרגע, שיקחו מהמים המתוקים, ממים מתוקים יקחו 3 לוגים, וישימו על המזבח. רבותיי, 21 לוגים כל שנה. כמה זמן? 410 שנים, פלוס 420 שנה, 830 שנה, זה הכל. שווה אל המים להיות נמצאים כאן, המים האלה היו כאן 830 שנה שניצחו מים על המזבח. בינתיים 5782 שנה, המים נמצאים למעלה. המים שלמעלה נמצאים שם, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. והקדוש ברוך הוא אמר למים, כדאי לכם להיות כאן למטה, במקום טומאה וזוהמה, כדי שיקחו ממכם 3 לוגים וישימו ממכם על המזבח כל שנה, כדאי. אמרו המים, ריבונו של עולם, אנחנו מסכימים. זה מתנה למים המתוקים. ומים המלוכים? מים המלוכים, גם המלוכים יש פה. מזה לא לוקחים נציגות. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, ניתן גם לכם. מה? כל קורבנך במלח תמלח. נפלא ביותר. למדנו מכאן, מה הקדוש ברוך הוא משלם שכר על מה? משלם שכר על תשוקה, לא מצווה. התשוקה של רצוננו למעד וקדם מלכה. תן לנו ריבונו שלם את הזכות להיות לפניך. על תשוקה למעד וקדם מלכה, מה משלמים? משלמים ניסוך המים שהקדוש ברוך הוא, בגודל רחמנותו ובגודל הנהגת המידה שלא תקיעה קנאה בין הברואים, אמר לך שהמתנה הכי גדולה שאני יכול לתת לכם זה שיקחו ממך 3 לוגים. מתי? בעוד 3,000 שנה. תהיה בסטנדביי 3,000 שנה, תמתין. תמתין למתי? תמתין שיקחו ממך 3 לוגים. אתה תבוא למישהו שהוא פגע בך, כביכול פגע בך, יגיד לך, שמע, אני אתן לך פיצוי. אומר, מתי? עוד 3,000 שנה. תגיד לו, א' כל בירכת אותי באריכות ימים ושנים. בעזרת השם, הבטחת לי 3,000 שנה, ברוך השם. בסייעתא דשמיא, הפעם הייתי איזה טכנאי, שאלת אותו מתי זה תיקון, אומר, לא יותר משנתיים. דבר שם, אמרת, דבר שם, הבטחת לעצמך אריכות ימים, מי הבטיח לך שאתה תחיה שנתיים? שאתה אומר לי, בעוד שנתיים זה מוכן. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. אומר הספר באר יוסף, בוא ותראה איזה שמחה עושים בשמחת בית השואבה. מה שמחת בית השואבה? שמחים כל הלילה, הולכים, שואבים, רוקדים, תוצח, צמח, צח, לא ראינו שנה לעינינו, כל מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימר. על מה קרה? אומר הספר באר יוסף, בהתחלה חשבתי זה להוציא מליבום של צדוקים. למה? כי הגמורה מספרת שהיה צדוקי אחד שניסך את המים על מה? על הרגליים שלו. מה עשו לו? רגמו אותו באתרוגים. למה באתרוגים? נשאיר את זה. אבל בכל אופן הרגו אותו על ידי אתרוגים. גם כתוב בחז"ל שגם זרקו עליו אבנים. בקיצור, עם אבנים למה אתרוגים? אתרוגים למה אבנים? שברו את המזבח. לא ניכנס כרגע, נשאיר את זה בצד. טוב, בקיצר, נפלא ביותר. אומר הספר בר יוסף, אני חשבתי בהתחלה זה רק להוציא מליבוב של צדוקים. לכן עשו חגיגה גדולה, כי הצדוקים הם נסחים את זה על הרגליים. אבל זה לא היה רק בבית שני. זה היה גם בבית ראשון. כתוב שבבית שני, כתוב שמה שהיו עושים את החגיגה עם העומר, הגמור במינוחס, היו עושים את זה בכל רעש גדול, מגל זה, היו עושים את זה חגיגה גדולה, למה? להוציא מליבום של ביתוסים. אז חשבתי שגם זה אותו דבר, אבל אתה רואה שזה לא ככה. אתה רואה שעשו את זה גם בבית ראשון. סימן שהשמחה הזאת היא שמחה מיוחדת, להראות לנו, לכל יהודי עלי חלד. אתה עכשיו נכנס לשנה חדשה, אתה מתחיל שנה חדשה, אתה יודע מה זה כוחה של מצווה אחת? אם על רצון
למהבק אדם מלכה, עם התשוקה למהבק אדם מלכה, אם אדם רוצה ומשתוקק להיות לפני הקדוש ברוך הוא, אם לא שם, רוצים להיות לפניך, אתה רוצה להיות לפניי, מה משלמים לך? ניסוך המים, כל קורבנך במלח תמלח, תבין עד כמה זכות יש על מצווה אחת, אם על רצון לקיום מצווה, על רצון להיות לפני הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא משלם, ובשביל השלום הזה שווה לחכות 3,000 שנה, שנבין מה הזכות שיש על קיום מצווה אחת. אם ככה בעזרת השם, השם יכפר בעדי אם טעיתי. שמחת בית השואבה זה לא שמחה שנעשתה בבית המקדש, היה אפשר לקרוא לזה שמחת השואבה. מה השמחה שיש לנו ביום הזה? אתם יודעים מה השמחה? השמחה שיש לנו, כיוון שהמים התחתונים נשלחו למטה, והם צעקו רצוננו למאבק אדם מלכה. באיזה יום בשבוע זה קרה? באיזה יום בשבוע הקדוש ברוך הוא הפריד בין מים עליונים למים תחתונים? ביום שני. שמחת בית, השמחה שבאה בעקבות היום השני של הבריאה, זה לא מלשון בית. זה מלשון האות ב' שבה הקדוש ברוך הוא פתח את העולם, בראשית ברא אלוקים, שמחת בית, השמחה של היום השני של הבריאה, שהקדוש ברוך הוא הפריד מים עליונים ומים תחתונים, הפריד, והכאלה מלמטה צעקו, ריבונו של עולם, רצוננו למאבק אדם מלכה, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אשלם לכם, מה אני אשלם לכם? יקחו מים ינסחו על המזבח, זאת השמחה של בעקבות מה שקרה ביום ב' של הבריאה, שמחת בית השואבה, זה היסוד הגדול. חוץ מזה, שמנסחים על המזבח, כל קורבנך במלח תמלח. עם אלה הדברים רבותיי, בסייעתא דשמיא, נוכל ללכת לעוד שתי נקודות, ובזה סיימנו בסייעתא דשמיא. רבותיי, מוישה רבינו קראנו בשמחת תורה, רבותיי, נראה לנו שמחת תורה השנה שעברה, מתי השמחת תורה? ביום שלישי רבותיי, יום שלישי לפני 48 שעות רק יצאנו משמחת תורה. קראנו וימת שם מוישה עבד השם. מוישה רבינו כתוב בחז"ל, תכו וזש הזוי סברוכו. מוישה רבינו רואה שהוא הולך להסתלק מן האומן, ריבונו של עולם, תשאיר אותי פה כמו ציפור. ציפור! תן לי להיות ציפור. תן לי להיות בהמה, הקדוש ברוך הוא רב לאחד לדבר איתי עוד. אין מה לדבר. הרש"ח זכר צדיק לברכה בישיבה שאל, מה יצא ממוישה רבינו שיהיה ציפור? ציפור! אתה רואה ציפור על הזה? ציפ ציפ! מוישה רבינו. מה? ציפור! מה אין לך מציפור? שאל הרב שר, מוישה רבינו עולה למעלה, איפה הוא עולה? ישר ליד כיסא הכבוד! כיסא הכבוד, מוישה רבינו! מה? לא הבנתי. האם הוא אומר שרבינו? לא! תשאיר אותי פה בתור ציפור, אמר רב לך, אל תדבר אליי עוד. אמר הרב שר, אני לא מבין. מה תועלת יותר גדולה? ציפור או ליד כיסא הכבוד? אמר הרב שך, רבותיי, תרמו מה כתוב פה. אמר מוישה רבינו, ריבונו של עולם, אני רוצה לגלות לכם, שתדעו, שווה להיות כאן בעולם הזה בתור ציפור, רק כדי לקדש שם שמיים. שאני כבר למעלה, אין יותר לקדש שם שמיים, גמרתי תפקידי, אין יותר. אבל אם אני פה בתור ציפור, אני יכול לקדש שם שמיים. איך? אם האמא תלך עם הילד שלה, ותראה לו, תראה, דודי, אתה רואה את הציפור? זה ציפור של הקדוש ברוך הוא. מרבו מעשיך השם, ולדי יתקדש שם שמיים, כי הציפור תעשה ככה עם הכנפיים, תגיד, וואו, אמא, היא עושה ככה, הוא הולך, איזה יופי. כן, זה הקדוש ברוך הוא ברא, ביום חמישי הוא ברא אופי יופף על הארץ, הנה, ככה זה נראה, איזה שמחה גדולה. זה שווה להיות כאן בעולם הזה בתור ציפור, שיתקדש שם שמיים. ככה אמר הרב שך, זה הייתה בקשה של משה רבינו. רבותיי, ישנם שני הרים, שני הרים, שרצו שעליהם תינתן תורה. איך אמרנו? שני מעמדות, בראשית ברא אלוקים, והשני, אנוכי השם אלוקיך. בראשית בבית, ואנוכי השם אלוקיך באלף. שני הרים אומרים חז"ל, בשעה שהקדוש ברוך הוא בא ליתן תורה על הר סיני, באו שני הרים מארץ ישראל, תבור וכרמל, ואמרו ריבונו של עולם, אנחנו רוצים שעלינו תינתן תורה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, הרים גבנונים, הר גבנונים, אתם כולכם הרים גבנונים, למה אתם? יש לכם גיבנת. איזה גיבנת יש לכם? איזה גיבנת? איזה גיבנת? מה יש לכם? שאתם רוצים, מה?
כובד אתם רוצים, שעליכם תינתן תורה, לא רוצה לתת לכם. איפה תינתן תורה? הר חמד אלוקים לשבטו, זה הקטן הזה, כאן אני רוצה לתת תורה. נפלא ביותר. מה פור עליהם הקדוש ברוך הוא ממחזל במדרש ילקו שימוי נרמש ומזיין? מה הקדוש ברוך הוא פרה להם? אף על פי שהוא אמר אתם הרים גבנונים, אבל עצם התשוקה, עצם הרצון שעליהם תינתן תורה. מה שירם לקדוש ברוך הוא מעין מעמד הר סיני? מה? במקום שנקרא תבור, שם דבורה שרה את השירה שלה, אחרי הניצחון על סיסרא וחילותיו, מה היא שרה? אנוכי להשם, אנוכי השירה. היא פנתה ואמרה לא רק פעם אחת אנוכי, כמה פעמים נאמר אנוכי? פעמיים. שם בהר סיני נאמר אנוכי השם אלוקיך אשר עושה תרמר את מצרים, כאן מופיע פעמיים אנוכי. ומה קרה בהר הכרמל? הכרמל מה היה? אליהו בר הכרמל מה נאמר? מה? השם האלוקים, השם האלוקים. כנגד מה? אנוכי השם אלוקיך, פעמיים השם אלוקיך. כך אומרים חז"ל במדרש. רבותיי, אם ככה למדנו, שעל תשוקה, על תשוקה, לא על מצווה, מי מדבר על מצווה? מצווה זה פי מיליארדים מיליארדים יותר. על תשוקה למצווה. תראו מה הקדוש ברוך הוא משלם. רבותיי, שואל הספר עניון השלום שאלה מאוד יפה. כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא קראת ברית עם המלח וברית עם ניסוך המים. ברית זה לנצח. בית המקדש נחרב רבותיי, עוד מעט כמעט 2,000 שנה, 950 שנה שאין בית המקדש. איפה ברית מלח? איפה ברית במים? ניסוך המים. הוא מביא רבנו יוינה, ובזה בעזרת השם נסיים. רבנו יוינה כותב בשער האבוידו, המספלל בדמה, אדם שבוכה בדמעות תפילתו נשמעת, שהרי שערי דמעה לא ננעלו, והדמעה היא כנגד ניסוך המים שהיו מנסחים על גבי המזבח כדאית בברי שזרה בו פרשה אינחת. רבי בונו אומר, כל אותם שנים שהיה יעקב בבית אל לא נמנע מלנסך. אומר רבי יוחנון, מי יודע לחשב מי טבריה? יש מישהו שיודע לחשב את הכנרת? כשם שאין חשבון למי טבריה, כך אין חשבון לניסוך המים ששפך דמעות שהיה בוכה בשעה שהיה מתפלל בבית אל. ומי שיודע מספר הדמעות חוץ מהקדוש ברוך הוא, הדמעות שבכה יעקב אבינו בבית אל זה ניסוך המים, אומר רבנו יוינה בשם המדרש. והקדוש ברוך הוא סופר את הדמעות האלה שנאמר נודי ספרת אתה, ואמרו חז"ל בשבת קופי שהקדוש ברוך הוא סופר את הדמעות ומניחם בבית נזב. כשם שלא יודעים לספור את ממיו של טבריה, ככה אפשר לספור את הדמעות של יעקב אבינו. עד ניסוך המים אפשר היום לנסך מים. איך? אם אדם מוריד דמעות בתפילה, זה הניסוך, זה ברית מלח לעולם. רבותיי, זה ניסוך המים. ומה ברית מלח? כותב השחל התוירו, שחל התוירו פרשת ויקרא. העולם שלושה שלישים, שלישו מדבר, שלישו יישוב, שלישו ים. עומד ים לפני הקדוש ברוך הוא אמר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, תורה נתת במדבר, בית המקדש נתת ביישוב, מה תהיה עליי? אומר לה הקדוש ברוך הוא, עליך יקריבו על גבי המזבח מלח. זה עד כאן שאמר, לא תשבית מלח ברית אלוקיך. היא הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא למים שעתידים להיקרב על גבי המזבח. שואל הספר שח על התורה, כתוב כל קורבנך במלח תמלח. ותמיה לי מילתא שואל השח, מהו כל קורבנך? היה לומר כל קורבן במלח תמלח. קורבנך היינו שולחנו של אדם שמשים עליו מלח על השולחן ומקום מזבח, וזהו שנאמר כל קורבנך במלח תמלח. כי אדם שאוכל מאכל ויש על השולחן מלח, זה הברית המלח. ולמה ישים המלח על השולחן? ובזה יזכור, כותב השחל התורה, שאין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה, שרי המים עלו לקראת הקדוש ברוך הוא כדי להיות קרובים ליוצרם, ונתן להם שכר לעולם שאין קורבן ללא מלח. ועל זה שמים את המלח על השולחן כדי לזכור את הברית הזאת. עוד הוא אמר, כדי להזכיר לאדם שהקדוש ברוך הוא אינו מקפח שכר על כל בריאה, כמו שנאמר, הואיל ולכבודי עשיתם, אין רשות למים העליונים לומר שירה, שהקדוש ברוך הוא מקיים הבטחתו. ולעורר את האדם
שלא נברא אלא לשבח לקדוש ברוך הוא, כמו שאמר רבי אבא בתחילת בריאתו של עולם, היה קילוס של הקדוש ברוך הוא מן המים, ולעורר את האדם עם המים שאין להם לא פה ולא דיבור, כך שמהם עולה קילוסו של הקדוש ברוך הוא. אדם שיש בו פה ויש לו דיבור ויש לו אמירה, היגבר חסדוי אולוב על אחת כמה וכמה. עד כאן הדברים, ובזה בעזרת השם אני רוצה לסיים במאמר של הספר אימרי מויד. באימרי מויד הוא מביא בשם רבי יצחק אייזיק חובר, תלמיד הגרו, ששואל מפני מה פותחו תוירו בבית. דברים עמוקים מאוד, אבל מה שנאמר נאמר אותם עד כמה שידנו משגת. הקו העליון של הבית רומד לסיטרה דקדושה, הקו התחתון רומד על סיטרה אחרא, וצד ימין שבבית רומד לתורה, שנאמר מימינוי יש לסלומי, בבית זה נמצא בצד ימין, נפלא, והוא רומד לתוירו, והתוירו היא המחברת ומורידה את הקדושה מלמעלה למטה. אבל לעתיד לבוא, כותב רבי יצחק חייזיק חובר, כאשר יתבהר רוח התומה מן העולם, תהיה הממאה עוד בית סתומה. ומה תהיה? תהיה במקום בית, תהיה מם. אמרנו שכרגע הבית היא פתוחה, כי הקדוש ברוך אומר שמי שמחשיב את עצמו לאלוהה, שיבוא ויסגור את העולם מהצד ההוא, גמרא מסכת בבא בתרא. וזה מה שנאמר, למרבה המשרה. מה זה למרבה המשרה? למרבה המשרה יש באמצע פסוק, יש מם סופית. למרבה המשרה כתוב מם סופית, וזה מה שנאמר, ודיברת בם. מה זה בם? כרגע הבית היא בצורה של שלוש קצוות עם עוקס מאחורה, לעתיד לבוא זה ייסגר, למרבה המשרה יש עליהם. עד כאן דברי רבי יצחק אייזיק חובר בקצרה. אומר הספר אימרי מויד, ולאור דברים אלו חשבתי לומר, האות בית, כמו שאמרנו מקודם, שמה? שכל מה שיש לנו שמחת בית השואבה. למה בית השואבה? בגלל מה שקרה ביום בית בשבוע. אומר הספר אימרי מויד, וחשבתי לומר, כי המים העליונים הוא הקו העליון של הבית, והמים התחתונים הוא מה? האות התחתונה של הבית. ומה יש לנו האות המחברת ביניהם? האות המחברת ביניהם זה התורה הקדושה. התורה הקדושה שאנחנו מקיימים אותה היא המחברת, היא המפרידה. אז כשיש ניסוך המים שופכים מהמים התחתונים והם עולים למאבק אדם מלכה על ידי ניסוך המים, יוצא שהאות הבית היא מחברת, היא שמחת בית השואבה, כי המים האלה העליונים והתחתונים נראים כמו אות בית עם קו החיבור ביניהם. מהו קו החיבור? מימינו אש דת למו, זו התורה הקדושה, כמו שאומר רבי יצחק אייזיק חובר. ברוך השם, סיימנו חמישה חומשי תורה, התחלנו מתחילים בעזרת השם השבת חומש בראשית, בני עדות המזרח פותחים בסימן הטבה, סימן טוב שמתחילים בעזרת השם פרשת בראשית, כשם שזכינו לומר את השיעור היום בפרשת בראשית, כך יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזרת השם לסיים את החמישה חומשי תורה בעזרת השם כאן במקום הקדוש הזה בבריות גופה נהור המעליה, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולם שנה טובה, שנה של בריאות איתנה, שנה של פרנסה טובה, שנה של שידוכים, שנה של זרע של קיימה, שנה שימלא השם כל משאלות ליבנו ולבכם לטובה, אמן כן יהי רצון.